זה ערב טוב לכולם. באמת כמו שפתחתי, אני חושב שהיום אני רוצה לתת לכם נוסחה מסוימת. היא לא שלי, לפחות התוכן הפנימי יהיה שלי, אבל הכותרות אינן שלי. יצא לי להיות פשוט באיזשהו סמינר בשבת, פגשתי שם בן אדם שגרם לי לחשוב טיפה אחרת על דברים. בן אדם שהחיים שלו באמת הרוסים, זה לא היה פשוט. אבל לימדתי מוסר השכל מאוד חשוב. שגם אם אדם רע לו בחיים, גם אם אדם לצורך המציאות שלו שבורה, הגוף שלו שבור, החיים שלו שבורים, לא ייתכן שהשברון או החושך יהיה מוחלט. תמיד האלוקים נגיד נותן מכה מכיוון אחד, אבל מלטף מכיוון שני. זה נכון בכלליות, זה נכון באישיות של כל אחד מאיתנו. סתם דוגמה, כן, הייתה איזו בחורה, יצאה לפגישת שידוכים, אבא שלה רוצה לפגוש את החתן לפני כן, הוא פוגש את החתן, הוא בא לשדכן, אומר לו, מה זה הבחור שהבאת? אתה עושה צחוק, הוא לא רואה בעין אחת. אומר לו השדכן, למה אתה מלכלך? שמעת על הרב בעל מנורת המאור, אחד מגדולי ישראל. מה, הוא גם לא ראה בעין אחת? מה אתה עושה מזה עניין? אמר לו, בסדר, אבל הבחור הזה גם עני דלפון. אין לו שקל על הנשמה. אומר לו השדכן, רגע, מה קרה? לא שמעת רבי אברהם אבן עזרא? היה עני מרוד, מה אתה עושה מזה עניין? אומר לו, כן, אבל הבחור הזה גם עם הארץ, לא יודע כלום בתורה, גמור לגמרי. אומר לו, מה רוטשילד היה תלמיד חכם היה? היה תלמיד חכם? לא! כל אחד מצד אחד יש לו חיסרון, אבל חייב להיות לו גם איזושהי מעלה. לא ייתכן שאדם שלו את כל החסרונות שבעולם. לא לאדם ולא גם לאירוע מסוים שקורה לי. ובשביל זה עליתי על איזשהו ספר, משום ששלח לי אותו, מאוד נהניתי ממנו. הספר נקרא ארבע ההסכמות. שכונה שחלם כי הם שמע עליו. מי שכתב את הספר הזה, מצטער אם אני לא אומר את שמו נכון, זה דון מיגואל לואיס, אבל זה לא לואיס צרפתי, זה לואיס מקסיקני. אז איך אומרים את זה? אני לא יודע. לואיס, לא, זה עם רייש. קיצור, אתה ארבע ההסכמות, ספר ששוב אני אומר, אני לא נוהג להמליץ לספרים, גם לא ממליץ לספר הזה, פשוט הרעיון, אהבתי אותו. לקחתי את הכותרות ויצקתי את התוכן שאני מעוניין ליצוק אותו. אבל אני אומר לכם, הכותרות חזקות מאוד. אני על עצמי מודה, אני אפילו יישמתי את זה במשך השבוע בכמה דברים, אז אני רוצה לחלוק אתכם את זה, זה מאוד מאוד חזק. הוא נתן ארבע הסכמות. הוא דיבר על חוכמה שנקראת טולקטית או טולטטית. הטולקטים, או הטולטקים, כך זה נקרא ביתר דיוק, זה כמו שבט המאיה. זה מקסיקנים עתיקים כאלה, כמו אינדיאנים כאלה, שהיה להם חוכמה מאוד גדולה, שבעצם העבירו אותה מדור לדור. אז הם הלכו ארבע הסכמות. שמי שיחיה בארבע הסכמות עליהם טענו, הוא יחיה בגן עדן פרטי. מה זאת אומרת גן עדן פרטי? גם לצורך העניין, אם מסביב גהנום, גם אם מסביב יש מבול, אבל אני בתוך התיבת נוח שלי. אני במקום מוגן, שמור. ואת המגון, מקום השמור הזה, אני עוצר בעצמי. שימו לב טוב. לא קשור למה שקורה סביבי. אני אלמד אתכם היום איך ליצור בית עם ארבע דפנות כאלו, ובתוך הבית הזה, מי שיחיה עם הדפנות הללו, יהיה לו גן עדן פנימי. ויש בזה מן האמת. אז אני רוצה לחלוק אתכם ארבעה הסכמים היום. ההסכם הראשון, אני אקומת הכותרות, ההסכמה הראשונה היא לשמור על טוהר הדיבור. לדעת מה שאתה מוציא מהפה, אני אלמד אתכם היום שאתם בעצם מחשפים קטנים. מה שאתה אומר מהפה, יש איזה כוח של כישוף. לשנות בני אדם, להוריד אותם, להרים אותם, רק בדיבור שם, תכף תראו איך זה עובד. זה הסכמה הראשונה. הסכמה השנייה, זה אל תיקחו שום דבר אישית. אתם תראו כמה הדבר הזה נכון. לא לקחת דברים אישית. יגידו לכם דברים, יפגעו בכם. היה בחור שיצא לפגישה עם בחורה, אז הוא לא אמר לדבר איתה. אז הוא אמר לה, כאילו, איך את רואה את השולחן שבת שלך? כאילו, איך את רואה את השולחן שבת שלך? אז היא אמרה, יו, אני רואה שולחן ענק, כאילו, אוקיי? מלא אוכל, נרות דולקים, ילדים שמחים. אבל אותך אני לא רואה שם. בסדר? אל תיקח את זה אישית. זוגיות נפרדת, מתפרקת. אל תאשימי את עצמך, זה לא בהכרח שאת אשמה. הלקאה עצמית לא נכונה, תכף נלמד. הסכמה שנייה, לא לקחת דברים אישית. הסכמה שלישית, אל תניחו הנחות. מה זאת אומרת?
אנחנו לא יודעים מה קורה בעולם, למה קורה, מתי קורה. אל תחליטו, אנחנו יודעים. אז ככה זה צריך להיות, ככה זה אמור להיות. שחרר, תכף תראו, אל תניח הנחות. והדבר האחרון וההסכמה הרביעית זה תעשו את המקסימום שאתם יכולים בכל רגע נתון. כי יש תקופות בחיים, נלמד על פי קהלת. יש זמן לכל דבר, עת לכל חפץ. יש זמן שאתה תתחיל לפרוח. יש זמן שתרגיש שהכל קורס עלייך. אותו דבר כל אחד מאיתנו, תכף נראה את זה. אבל אל תשברו, אלא תעשו את המקסימום שאתם יכולים, גם למרות שלא הולך לכם כל כך בהתחלה. למה אני אומר את זה? אני מלמד בישיבה שבעלי תשובה. אז לפעמים הבחורים לא יודעים איך להתנהל בפגישות, בפגישות עם הבחורות. הם לא יודעים כאילו מה להגיד, מה לא להגיד. כאילו, מצד אחד, מה, אני חילוני, כאילו, דבר אתך, כאילו, אה, מה, אני יודע. או שכאילו, לא, אסור לי, אני כאילו צדיק עכשיו, אני לא... אז היה אחד הרבנים אמר לבחור, בוא, תעשה לעצמך רשימה. כמו שליפים בבית ספר. כל אחד מאיתנו, תודו, היה מכין לעצמו לעת מבחן, שם שליפים. או בסוף החולצה ומרים אותה, או כותב על השולחן, יש כל מיני שיטות. אמר לו, רשימה, שים על הברכיים, אתה לא יודע מה להגיד, תוציא את זה על הברכיים. נפגש עם הבחורה, שם את הרשימה ככה, אומר לה, כמה אחים יש לך? כמה אחים יש לך? אני אומרת לו, אני בת יחידה, אין לי אחים. אה, איפה הם לומדים? נכון, לא הלך לך, אל תישבר לי, מאמי. תמשיך מאיפה... תעשה את המקסימום שאתה יכול מכל מצב. ארבע הסכמות שיכולות ליצור לאדם גן עדן פרטי. ולצורך העניין, בואו נתחיל עם ההסכם הראשון שכל אחד מאיתנו יודע אותו, אבל קצת נבהיר אותו היום לעומק, קצת בצורה יותר חזקה. לשמור על טוהר הדיבור. שימו לב טוב. הרי אנחנו למדנו בשיעורים קודמים שהכוח של הדיבור של האדם הוא הכוח אולי החזק ביותר אצלנו, לכן האדם נקרא מדבר. אני נפגשתי בזוהר, הזוהר בפרשת לך לך, אצלנו בפרשה, מדבר על אליהו הנביא, אפילו אקריא לכם חלק מהזוהר, כשתראו את העוצמה. הרי כל אחד מאיתנו שעושים ברית מילה, אליהו הנביא צריך להגיע. יפה, למה? מה קרה? משעמם לו בחיים? אלא אלוקים גזר עליו, אומר הזוהר. תח הזה, בואו ראה. מה לך פה אליהו? הקדוש ברוך הוא פוגש את אליהו בהר... לא, הר חורב. אומר לו, מה אתה עושה פה? אומר אליהו, קנו קינאתי להשם, כי עזבו את בריתך, הוא כביכול אומר על עם ישראל, הם הפסיקו לעשות ברית מילה. אמר, בורא עולם, אתה כביכול מקטרג על העם שלי, מפה והלאה, חייך. בכל אתר דהי רשימה קדישה התרשמון, בכל פעם שעושים ברית מילה, אתה חייב להגיע. הפה שקטרג, אתה עכשיו תסרגר עליהם, תבוא לכל ברית מילה, ותספר לי כביכול איך עושים ברית מילה. אבל, פה מגיע הסוד של הזוהר. הזוהר אומר, ודבאי ברנש, צריך האדם לתקנה קורסיה אחרה להיקרא דילה. מה זאת אומרת? צריך לכם כיסא לאליהו נביא. מי שהיה בברית יודע, מכינים כיסא לאליהו נביא. על פה מחדש הזוהר ואומר, ויאמה, לומר, דה קורסיה דאליהו נביא. אתה חייב להגיד בפה, זה הכיסא של אליהו נביא זכו לטוב. ואם אתה לא אומר את זה, אומר הזוהר, ואליו, אם הוא לא אומר, לא שר יתאמן, אליהו נביא לא מגיע. לא מגיע. אותו דבר בסוכות, יש דבר שזה, ספר שנקרא יסוד ושורש העבודה, רבי אלכסנדר זיסקין, צדיק יסוד עולם, הוא מגלה שמה שכולם רוצים שהאושפזין יבוא אליהם הביתה, יפה, אבל אם אתה לא מזמין אותם בפה, אם אתה לא אומר, הוא לא אושפזין קדישין, אתה לא מזמין אותם, אומר שאני מצטט במדויק, אפילו צדיק גמור לא יבוא לסוכתו, הוא מצטט על פי הזוהר את זה. כוח הדיבור של האדם הוא חזק, אתה אומר משהו, אתה יוצר מציאות. וזה נכון לכל דבר. מעכשיו, תתחילו להתייחס לעצמכם כאילו אתם מחשפים. שבכוח הדיבור שלי, אני יכול לחשף בן אדם. אני יכול לצורך העניין להרים אותו עם בדיכאון, כמו רופא. מה זה רופא אליל? אתה בא לצורך העניין, יש לך איזה אחד מדוכא, כאילו... אתה נותן לו איזה תרופה, אופ, קם על הרגליים. זה מחשף. אותו דבר בדיבור שלכם. תנסו את זה בבית. אתה רואה בן אדם בדיכאון, מסכן כזה. לא צריך ברחוב, חבר, חברה, שכן, שכנה, בעל, אישה, לא משנה. אתה נותן לו מילה טובה, מילה של עידוד. אתה מחיה אותו, חמוד שלי. אתה כמו איזה מחשף, מרים אותו. אבל באותה מידה, באותה מידה. עם המילה שלי אני יכול לחשף בן אדם לגמור אותו.
בחורה מאוד אינטליגנטית, תואר שני, בחורה מאוד רצינית, תקשיבו טוב. היא עובדת הוראת חשבון באיזה משרד יוקרתי. היא מגיעה אחרי, זה נגיע 15 לחודש, שיא הלחץ האפשרי. כולה עצבים, כולה באה הביתה סוף, כולה סוף, ששש, אותה שקט, שקט, שקט. הבת שלה החליטה להיות זמרת, אוקיי? תפסה איזה עט, עט כאילו בתור מיקרופון, ולא, התחילה להרביץ. סרנדות, עכשיו האמא, חלס, חלס, קדקת לה בראש. אבל לא אומרת לכלום, מתי היא אוכלת, חומר משחל, קורת ריקים, והאמא כאילו, דוי, דוי, מתאפקת אבל, אבל מבשלת, מבשלת את זה. ואז הבת באה ליד האמא, ליד האמא, שמי, האמא, די, תשתקי כבר, איזה קול נורא יש לך. תקשיבו טוב, הילדה השתתקה במקום, הלכה לחדר שלה. ונגמר הסיפור, לאימא. אבל הידה רק התחיל הסיפור. זהו, מאותו רגע, לא שמו לב אפילו, הפסיקה לשיר זמירות שבת, למרות שהיא תמרות אוהבת את זה. הפסיקה להיות בהצגות של הבית ספר, הפכה להיות צנועה יותר, שקטה יותר, פנימית יותר, מופנמת יותר, דיכאונית יותר, רגישה יותר, עד כדי כך שהיא הצטרכה טיפול אצל איש מקצוע. ורק האיש מקצוע עלה על זה, שאיפה הוא התחיל אצלת הקול? בכישוף. ברגע שאימא שלה אמרה לה, יש לך קול איום ונורא, זהו, גמרה את הילדה שלה. האימא לא זכרה את זה, היא לא האמינה שזה היה זה. כישוף. כישוף זה לא אצל ערביות ביפו, ששמים לך מתחת לשפשפת של הרגליים שם, שחסים הביתה קצת שמן. לא, זה לא קשור בכלל. גם את מחשבת, יקירתי, או אתה, חמוד שלי. אתה אומר משהו, יש כוח בדיבור, יש כוח אדיר בדיבור. ולכן אני אומר את זה לעצמנו, גם בדברים חיוביים, תדעו לכם, אם אדם הוא החליט לעשות איזושהי מצווה מסוימת, אם, כך אומרת רבי דוד הנגיד, זה הנכד של הרמב״ם, אתה מפרסם את זה? אני הולך לעשות! אתה תראה, אתה לא תצליח. אתה לא תצליח. כי איך שאתה מדבר, הקול שלך פועל, ואז אתה מזיז דברים בשמיים, בודקים, מגיע לך, לא מגיע לך, בוא נראה, כדאי, לא כדאי, אין הברכה שרויה, אין דבר סמוי מן העין, תהיה בשקט, חמוד שלי, תוריד פרופיל, אל תדבר הרבה. אומר שמאי מסכת אבות, אמור מעט ועשה הרבה. אל תדבר הרבה, כי בסוף אתה לא עושה כלום, תלמד מאברהם אבינו. אברהם אבינו הגיעו לב שלושה ערבים, ערבים. אומר להם, שבו פה תחת העץ, שתו קצת מים, אקחה פת לחם, כאילו סנדוויץ' עם מים. זה הכל. הולך, עושה להם עכשיו שלושה לשונות בחרדל, חמאה, חלב, פותח קטרינג עכשיו. מה זה? מי עושה כאלה דברים? כולם אמרו, קחו פת לחם, קצת מים, יאללה, שבו בשקט. אמור מעט, עשה הרבה. זה הכוח של הדיבור שלך. תזכרו, אנחנו מחשפים. ציבור דתי, כדוגמה, כן? שמעתי מאדם שהוא מלמד בתלמוד תורה. אחד הילדים בתלמוד תורה, בכיתה ח' התחיל לגדל צ'ופ, צ'ופ קוראים לזה. מה זה צ'ופ? בלורית. קוראים לזה צ'ופ, בלורית. עכשיו, בציבור, בפרט החרדי, היותר כאילו חלודי חלודי, הם לא אוהבים צ'ופ. זה קצת, זה לא, לא שייך. גלים זה בעיה, לא בראש שלך. עכשיו, אתה בראש רוצה תורה. בסדר? אבל יש ילדים שאוהבים כאילו... אני שראיתי את הבלורית של אלוויס, אלוויס. מכרו במחירה פומבית, תקשיבו טוב. לא את הבלורית שלו, כאילו לא, לא הבלורית מה... שהוא אחרי שהוא נפטר, כי אף אחד לא כאילו בא אליו, שתלו אותו. אלא זה בלורית מהצבא שלו. שהוא בא לצבא אלוויס, עשו לו גלח, ואת הבלורית, על לעשות את זה הבלורית שלו בכלל, איך יודעים שזה הבלורית, והיא עדיין נשארה מגל כזה? לא יודע, אבל הבלורית נמכרה ב-$15,000. אה, מי רוצה? בלורית. גול נפש. אה, סתם, מה זה הדבר הזה? קיצור, מה אני אספר לכם את זה? היה התחיל לגדל בלורית. הרבי החכם שלו רצה לחנך אותו, לא שייך בלוריות! הוא לקח אותו, יום אחד כנראה הילד הגיע עם כאילו משהו פינפון רציני, אז הרבי לקח אותו לפני כולם, העמיד אותו, ואמר לכל הילדים, מה דעתכם על תרנגולי שלנו? איזה קרבולת ירביץ. וילדים האכזרים, יקיריי. ילדים אכזרים, מאותו רגע הכותרת של הילד הפכה להיות תרנגולי. היום הילד הזה הוא לא קשור לתורה מצוות כמזרח למערב. לא יודע, תגדור חילוני, אבל חילוני גם הוא, בסדר? ותמיד שמנסים לדבר איתו, תרנגולי, הוא לא שוכח את זה. זאת אומרת שזה היה הנקודת מפנה שלו.
כי מאז התחילו להתעלק עליו, להוריד אותו, לשבור אותו, והוא הרגיש בסדר, לא רוצים אותי, ואדם אם לא ירגיש שרוצים אותו במקום מסוים, הוא לא יהיה, תדעו לכם, ככה זה עובד בחיים. האדם יכול להיות בעבודה הכי טובה בעולם, אם הוא לא ירגיש שאוהבים אותו פה, מעריכים אותי פה, אני אף מפה, אף מפה. ככה זה גם בבית, רק לילד לפעמים אין לאן לעוף, תדעו לכם, זה מסוכן מאוד. אז הוא צריך להרגיש שאוהבים אותו. לעניינו, אנחנו מחשפים בכוח הדיבור שלנו, לרע, אבל גם לטוב. תברכו בני אדם, שמברך אתכם, שתצליחו. מי יודע מה כוח הדיבור שלנו יכול לעשות? חזן מגלים הרי צדיק גוזר, הקדוש הוא מקיים. כל אחד מאיתנו יכול להיות בגדר של צדיק בשלב מסוים. אני רק אומר, אני אראה לכם את זה. דיבור פה על הרבנית קניאבסקי, זיכרונה לברכה. אני אקרא לכם מכתב שמישהי שלחה לי. תקשיבו טוב. הכותרת התינוקת שניצלה. בפעם הראשונה שבאתי אלייך, היא פונה כמכל הרבנית, אחרי ההלוויה היא כתבה את זה. בפעם הראשונה שבאתי אלייך לפני 15 שנה, מביתנו במתחם בזל, היה לי תינוק בבטן. תמיד רציתי תינוק בבטן. אבל הרופאים המליצו לי לגרד אותו לפח ההשפעה של בית החולים בגלל שיקולי אולטרסאונד. היינו אצל כל המומחים שישראל ידע להציע בתחום וגם פקס מרופא אמריקאי בבית החולים מאונט סיני, כאילו הר סיני, בניו יורק, שסבר בדיוק כמותם, כדי להיות בטוחים. לפני שאת הולך לעשות הפלה, אמרה לי חברה, תעצרי, תבריץ על רבנית קניאבסקי. זרקה לי חברה רוחנית, מה, אתה יודע. מה הרבנית אותי? דוקטור היא שאלה, דוקטור? לא ינתה. אז היא פרופסור. אמרה, לא. טוב, אז בטח עולה כסף, איפה הקומבינה פה? אמרה, אלה, תפסיקי לנג'ס, תהיי בראש פתוח ותבואי. הגעתי. הוצאתי מהמושב האחורי שלוש תיקיות של היסטוריה רפואית ושל ההיריון כדי להראות לרבנית. חיכינו אולי שעתיים וחצי בתור, ואז נפתחה הדלת. היא ישבה שם. סתם אישה זקנה. מה היא כבר יכולה לעזור לי? חשבתי. מה הבעיה? שאלה הרבנית. התחלתי לבכות מהתרגשות. לא הבנתי למה. אני יודעת לדבר, היא אומרת. אני לא יודעת לא לדבר. ועכשיו לא הצלחתי להגות מילה. התכופפתי כדי להוציא את הבדיקות, היא אמרה, אין צורך, היא צחקה. התינוק שיש לך בבטן הוא בכלל לא תינוק, הוא תינוקת. ואני מברך אותך שתמצאי רופא שידע להתמודד עם הבעיה הרפואית שלך, בוא אליי פעם בשבוע לספר לי מה שלומך, תקריא את הפרקים בתהילים כך וכך, ותחזרי לכאן עם התינוקת, נשיקה להתראות. הייתי בשוק. מאיפה לזקנה הזאת יש את האומץ? לא הבנתי בדיוק מאיפה הכניסה לי זריקת אינפוזיה של אומץ, אבל לא הלכתי לעשות ההפלה. 9 חודשים אחרי, התינוקת נולדה. בשעה טובה, מדהימה. בלוויה אתמול, של הרבנית, עמדה התינוקת לידי. כבר נערה מתבגרת, הזילה דמעה. דמעה חרישית. ושרה זמזמה לעצמה, איפה ישנם עוד אנשים, כמו הרבנית הזאת. ילדה של בעלי תשובה, שבמקום לגמור בפח בשל בלינסון, קופצת בפסקות בחבל. אוי, אמא, תשובה יקרה שלי. תודה שהרשית לי לעמוד צמוד אלייך בתפילות. תודה שהראית לי איפה מתפללים בסידור. איך מתפללים תפילת 18. תודה על כל הילדים שעזרתי ללדת. על איך שהתמוגגת מהשמות שביקשתי לקרוא להם. תודה שתמיד הגעת לשמחות שלנו. תודה על כל הטריקים שלימדת אותי בנשיות יהודית. למשל, לתגן בצל כשהבעל מגיע. זה עושה ריח של בית. תלמדי, ממי. לא, זה באמת, כאילו... תודה שנתת לי גפילטה פיש לחג. תודה שראית בי נשמה יהודית ולא דחית אותי כשבאתי אלייך בג'ינס. והבטחת לי, כשהמשיח יבוא נלך יד ביד ביחד. אז אני מחכה, באהבה, אפרת. ששלחה לי את זה לך, אני מודד רגע, אני מודד רגע, אני רק אומר, הרבנית אמרה, מה, מאיפה היא יודעת? לא יודע, לא יודע, אל תשאל אותי דברים, אני לא יודע תשובות. רק אני אומר דבר אחד, בכוח שלנו הוא כמו כוח של כישוף. תגיד דברים טובים, יכול להיות שזה דברים טובים. אבל לדעת שאני יכול לגמור בן אדם בדיבור שלי, ואני יכול לרומם אותו. אז גם אם אני במצב לא מי יודע מה, שחרר מילים טובות לשני. אז ההסכמה הראשונה, לשמור על טוהר הדיבור. בואו נעבור לשנייה לא פחות חשובה. אולי אפילו יותר. זה נוגע לכל אחד מאיתנו, אם תזכרו את זה, אפילו רק את זה, החיים ישתנו לכם. אל תיקחו דבר אישית. אנחנו, הטבע שלנו, אומרים לנו משהו, זהו.
כאילו עכשיו בורא העולם, בכבודו ובעצמו, אמר לך משהו, ואת מאמינה, כן, נכון, נכון, אני כזאת. אני כבר סיפרתי לכם את הסיפור הזה בגרסה ההודית שלו. בגרסה היהודית, מספרים על איזה רב זקן, בסדר? ישב למד תורה, בא איזה בחור, רצה להקניט את הרב. התחיל לפגוע ברב ככה, והרב לא מתרגש, הבחור הרב לא מגיב, מתחיל להרביץ בו כללות. כללות. הרב, הרב לא מגיב, מרביץ עוד כללות. והרב, אמר לו הבחור לרב, כבוד הרב, תגיד לי, אתה לא מתעצבן? אמר לו הרב, חמוד שלי, בוא נלמד לך סוד לכל החיים שלך. אם אדם רוצה לתת לך מתנות, ואתה מסרב לקבל את המתנות האלה, אצל מי המתנות נשארות? אצל מי שרצה לתת לך מתנות. אתה רצת לכבד אותי במתנות יקרות ערך. אני החלטתי לוותר עליהן. אז מה זה נשאר אצלך? שימו לב טוב. זה עובד בשלושה שלבים. דיברנו על כוח הדיבור כרעל. מישהו זורה בכם רעל. אומר עליכם משהו רעיל, רעיל. אל תהיו טיפשים ותבלעו את זה. מיד, תורי, כלום. אל תקחו את זה אישית. אמרו, אז מה אמרו? אז מה אמרו? מי אמר שזה נכון? שום דבר, אתם, שום, לא, גם אם זה נכון, אל תיקחו את זה ללב. כי השלב השני, אם אני מאמין בזה, אני מסכים עם זה, אני הכנסתי את זה לתוכי, הרעל חודר, נקודה, הרעל חודר. והשלב השלישי, כשהרעל חודר, הוא מתחיל לפעפע. לפעפע. אנחנו לא מבינים, הכיתה של הקרב, של נחש, בכלל לא קורה כלום אולי, לא קורה כלום, אבל הרעל חדר. וזה מתחיל לפעפע. וזה ייקח יום, יומיים, שבוע, שבועיים, ופתאום זה יתחיל להשפיע עליי. פתאום אני רואה כמה הדברים האלה באמת מחלחנים, ואני מאמין בהם. ואני מתחיל גם להצדיק את מה שהוא אמר, ולחיות על פי זה. אז כנראה אני באמת בלגניסטית, כנראה אני באמת כעסנית, כנראה אני באמת נוראית, כי כך הוא אמר לי. בחיים לא לקחת דבר אישית. אני יכול לקחת את זה כמוסר, אוקיי, אז אני צריך להשתנות ואני מודע לכך. אבל אל תיתנו לדברים לחלחל לכם ולגמור אתכם, כי זה לצורך העניין, ודאי, הצעת היצר. אני אומר את זה לכולנו. כי כל אחד מאיתנו זורקים לו מילים. קוראים דברים, לא קיבלו אותי לעבודה נגיד. אדם בא להתקבל לעבודה, תכנן, רצה, הכין דרשה, הכין קורות חיים, היה בטוח, אני בפנים, אני בפנים. לא קיבלו אותו. אל תיקח את זה אישית. זה לא אתה, בסדר, אז לא. כנראה שקדוש ברוך הוא לא רצה, זה לא קרה כלום, לא קרה כלום. לא קרה כלום, תבינו. אני אומר את זה לכל אחד מאיתנו, כי אדם, בשלב מסוים שתופסים אותו כביכול בנקודה החלשה שלו, אז או שהוא מתקיף, או... תמצא פתרון יצירתי. מה הכוונה? איזה בחור אחד רצה להתחתן בחורה, והיא בחורה מאוד איכותית, אקדמית, עשירה. הוא סתם מוכר פלאפל, לא סתם חדש שלו, מוכר פלאפל, ברור אותו, מוכר פלאפל. היא אמרה לו, תשמע, אבא שלי בחיים לא יקבל אותך, לא יקבל אותך בחיים שלך, אתה חייב לבוא עם איזה פוזה. תגיד שאתה רוקח, אוקיי? רוקח. מה אכפת לך? אתה יודע, אחרי זה נתחתן כבר איזה מוצא מוגמר, אבל תגיד שאתה רוקח. מה בסדר, מה שתגידי לי? ביי, מה ניבות, הנה אני, פוזה. מה אתה עושה? אני רוקח. יפה, כל הכבוד. סגרו, התארסו. חי רוסין. אבא מסתובב בעיר, בא לו פלאפל. נופל על הדוכן של הבחור. עכשיו, הוא לא קולט מי המוכר, למה הוא לא זוכר, זה מוראי, מה ניבה וזה. הוא בא לבחור ושקבל מנה פלאפל. הבחור עושה לנו את הכדורים, לא יודע מה יעשה שבירה אותי. נותן לו את הכדורים, אומר לו, יש פה 9 כדורים. קח 3 בבוקר, 3 בצהריים, 3... מה זאת אומרת? אתה צריך להיות יצירתי, חמוד שלי. נכון? לפעמים תופסים אותך, וזה נקודה חלשה שלך. ואז אתה נפגע, ואז אתה מתרסק לי, ואז הכל חורף. אני אומר את זה לכולנו, לא קרה כלום. ההסכם הראשון צריך להיות, בסדר, שמעתי. הדיבור שלי חזק, הדיבור שלי משפיע, אני כמו מחשף. אבל גם אחרים זה אותה מידה. אומרים עליכם משהו, אמרו לכם משהו, אל תיקחו את זה אישי. תשימו קיר, תנו לדברים ליפול, לא קרה שום דבר. תהיו בטוחים בעצמכם. אמרתם, יש קטע של דבר שקרא X Factor. X Factor זה תחרות כמו כוכב נולד. עכשיו, זה בבריטניה. ואני אומר מי שלח לי קטע שאני לא הפסקתי לבכות. אני לא ארוס לכם את הקטע, אז אני לא אספר לכם, אבל זה אודישנים. עכשיו, זה חלום של כל זמרמרון, כאילו זמרון קטן, להופיע בדבר הזה. ומצלמים בחור בשם אמנואל. אני בן 17, הוא אומר, למעשה אני אוסטרלי, אבל אני נולדתי בעיראק. והבן אדם הזה,
הוא נראה חמוד, אתה רואה את הראש, חמוד כזה, חתיכון כזה, רק הפנים מריג, רק את הפנים וחלק עליון. ואז הוא עולה לבמה. הוא עולה לבמה, ואני אומר לכם, חוץ מהפנים, הבן אדם הזה שבר כלי. שבר כלי, הוא בא, גם הוא גרוטה כזה, גרוטה. והוא עולה לבמה וכולם עמומים כאילו. כאילו, וואו, אתה רואה את השופטים, כאילו, מה זה? אמרו לו, אוקיי, מה, איך קוראים לך? הוא אומר, קוראים לי אמנואל, תראו, מלא ביטחון עצמי, אמנואל, קוראים לי אמנואל. חמוד, גמות חנקל, אמנואל קוראים לי. ובן כמה אתה אמנואל? הוא אומר, אני לא יודע בן כמה אני. אז אתה לא יודע בן כמה אתה? אז אני גדלתי בבית יתומים. הנזירות מצאו אותי בקופסה של נעליים, אותי ואת אח שלי. ואימא שלי אימצה אותי. ראו את אימא שלו, כאילו, אוסטרלית כנראה, חמודה כזה, אישה טובה, אתה רואה, אישה טובה. אימצה שני ילדים. מסכנים, אבל לא תגיד ילדים חמודים כאלה. אדם שולך לאמץ ילד, אז הוא בדרך חושב כאילו, בוא לקח איזה ילד יפיוף כזה חמוד, אתה יודע שאני מוכן להתחבר אליו, לא, לא. לך שני ילדים. ואני אומר לעצמי, כמה חום ואהבה צריך להשקיע בילד הזה, שיהיה לו כזה ביטחון עצמי. אז אמר לו, הבוחן, מה אתה הולך להשאיר לנו, אמנואל? הוא אומר, אני הולך להשאיר Imagine של ג'ון לנון, אוקיי? ואני אומר לכם, אתם תפקו כמו ילדים קטנים. שתראו את זה. אבל זה חיזק אותי כל כך לראות, שימו לב טוב, אל תיקח שום דבר אישית. אני משנה שצחקו עליו, אני משנה שירדו עליו, אני משנה שהילד הזה היה לו את כל הכלים לגמור באמת כיצור מסכן ועלוב של החברה. אבל עם כל הביטחון העצמי הזה שאימא עטפה אותו, חיבקה אותו, העניקה לו, הוא צמח. אחרי שכל אחד מאיתנו יראה את זה, אני חושב שיש לנו כל אחד מה לקחת לעצמו, לדעת איך להשתנות, ואיך להגיע לשתי ההסכמות האחרונות. האחת זה, אל תניחו הנחות, כי העולם משתנה ברגע, כל רגע הוא עולם חדש, ותכף נלמד את זה. הדבר האחרון, לעשות את המקסימום אפשר בכל מצב נתון. אבל שתי ההסכמות הללו נלמד אחרי ההפסקה. מבחינתי זה הדלק לכל השבוע, שמח להגיע לכאן עוד ועוד. מצטער על הפעמים שאני לא מגיע, והלוואי ונמשיך. כאן הפעם הראשונה שאני ואשתי הגענו לכאן. אמירה ממש נחמדה. משבוע לשבוע זה רק מתמלא, זה לא יאמן, זה לא... פשוט תופעה. תוצאים פה בהרגשה שאין לה תחליף. צריך לשמוע בשביל להבין. אווירה מאוד, מאוד חברותית, מאוד נעימה. חזק ביותר. מצוין. צריך כל השבוע, אני לא מספיק פעם אחת בשבוע. מעולה, מעולה. היה מעולה. נעבור עוד הפעם. ופעם ראשונה ולא אחרונה. בואו נסכם את מה שלמדנו. למעשה היום דיברנו קצת על המושג של ארבע ההסכמות. דיברנו על המושג שאדם יוצר לעצמו את הגן עדן או את הלהבדיל גיהנום של החיים שלו, הוא יוצר בידיים שלו. ונתן היום איזושהי דרך ליצור גן עדן בתוך הגיהנום, נקרא לזה, או תיבת נוח בתוך המבול החיצוני. זאת אומרת, גם אם יש לי הרבה טרדות במשך היום, הילדים, העבודה, הזוגיות, הכל, הכל, אני יכול להשאיר לעצמי איזושהי נקודה שבה אני חי, ובה יש לי את השקט שלי, בה יש לי את השלווה שלי, בה אני בעצם גדל וצומח, אבל אני חייב לזכור ארבעה דברים. הדבר הראשון למדנו זה המושג הזה של טוהר הדיבור, לשמור על הדיבור, לשמור על הכלי הזה, כי למעשה הדיבור פועל כמו בומרנג. זאת אומרת, גם אם אני מאוד אגואיסט ואנוכי, אני צריך לדעת שאם אני אדבר רע על אחרים, בשלב כזה או כזה זה חוזר אליי, זה יחזור אליי. לדעת שהדיבור שלי זה בומרנג, ואם אני פוגע במישהו, מיד הרי היחסים שלנו הופכים להיות אחורים, וזה חוזר אליי, אני אפסיד מזה. עדיין? אז נקודה ראשונה לדעת ולשמור על טוהר הדיבור, ולקחת את עצמנו ככה לתשומת הלב, אנחנו מחשפים. יש לי כוח בדיבור להוריד בן אדם, להרים בן אדם, בפרט הילדים שלנו, תזכרו את זה. אמא יכולה לזרוק מילה אחת לילד או לילדה, הילד והילדה הולכים לישון עם זה. ואמרנו לעצמנו שאנחנו כמבוגרים יכולים אולי, אם נשכיל ונבין, לא לקחת דבר אישית. אמרנו זה ההסכם השני, ההסכמה השנייה צריכה להיות לא לקחת דברים אישית. כי אנשים מעירים לנו. לפעמים גם מרצון טוב, אני לא אומר שלא. איזה בחור מסכן, מה זה מסכן? לא מצאת הבחורה שלו עדיין. אבל מסכן בגלל הדודה שלו, הזקנה,
מבוגרת, כל פעם בחתונה, אתה תופס אותו ככה, נו, אתה בא בתור? הוא אומר, דודה, עושה את השם, כאילו, השם יעזור. כל פעם, כל חתונה, מי הבא בתור? הוא בא לחבר שלו, אמר לו, חלס, אני כבר נראה את האמת, יוצא לי חשק לבוא לשיחות משפחתיות, נראה לי שאני לא מגיע יותר. הוא אומר, לא, חבר, למה, תעשה מה שאני עשיתי. פעם האחרונה הייתה להם הלוויה במשפחה. הוא בא לדודה, אז כנה, מי הבא בתור? זהו, מאז ירדה ממנו הגברת. אבל אני רק אומר, לפעמים אנשים באמת רוצים לעזור לך, זה איזה חיבוק דוב כזה יש להם, מה להגיד? למשל, אמא שלך, אה? יש לה עצות בחינוך. עכשיו את אומרת, אמא, את לא התנהגת ככה. אז מה את באה לחנך אותי כאילו? לא, תשמעי, את לא, אי אפשר לחנך ככה את הילדים שלך. את יותר מעצבנית, ודווקא אמא שלך, זה האישה הכי פחות שאת רוצה לשמוע ממנה. מילא, תשמעי, זו יועצת חינוכית. אבל עוד פעם, האמא רוצה לעזור לך, אנשים רוצים, הם לא עושים אירוע לב, אבל בואו ניקח את זה כהסכמה אישית, אל תקחי את זה אישית. אל תקחי את זה אישית. וההסכמה השלישית היא, אל תניחו הנחות. מה הכוונה? אדם אוהב להרגיש בטוח. כיוון שכך, הוא רוצה להרגיש, אני יודע, אני שולט. כי אדם מפחד מהלא נודע. סתם דוגמה, כן? רוב ה... בעיות שלי בחיים נובעות מסיבה אחת שנקראת בורות. אני בור. בורות ובערות. פגשתי מישהו שאומר, אני שונא חרדים. אתה מכיר אותם, אתה יודע למה הם עושים, מה שהם עושים. אתה, לא. אני יודע הכל, אני יודע. אדם מניח הנחות, והנחה, לא הנחה כאילו... הנחת יסוד, שאני מחליט, שאני יודע, לא, אני מבין, זה יגרור אחרי זה הרבה מאוד בעיות. אם זה אכזבות, אם זה טעויות, ואם זה אפילו, אני אומר לכם, מלחמות עולם. רק בגלל שלא, אני יודע, אני יודע בדיוק למה הוא עשה לי את זה, אני יודע בדיוק למה הוא אמר לי את זה, אני יודע טוב מאוד, אני מכיר אותו טוב מאוד. ואתה לא יודע. כי חז"ל אמרו, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו, כדוגמה. או הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, הקדוש ברוך הוא מנווה את העניינים, אתה אל תניח הנחות. אתם רק דוגמה אחת, כן? היה, זה סיפור היה, זה בתלמוד תורה, סיפור מאוד שהתפרסם, סיפור אמיתי מאוד. סיפר את זה, זה מורה כזה, מורה בבית ספר דתי, 15 שנה כבר הוא מורה, בעל ניסיון מאוד גדול, אבל שנה אחת היה לו ילד בעייתי בכיתה, מה זה בעייתי עם תעודות? אבל ילד כאילו היפראקטיבי ושובה, והוא אומר פעם אחת, הוא שם לו צפרדע בתוך התיק. אתה יודע מה זה? בא להוציא את הדברים. הוא שם פעם אחת, הוא אמר, גביעים של גבינה, על המעבר העילי של הכיתה. סידר אותם לפני כן, בא לו להדליק, הוא מרח לו מרגרינה בכניסה, והוא החליק המורה. בקיצור, ילד ש... עכשיו המורה יכול להבליג פעם, פעמיים שלו, אבל בשלב מסוים, הוא אמר, איך שהייתי רואה את הילד הזה, כבר הייתה מתחילה לי פריחה פנימית. ואני הגבתי בהתאם, אז לפעמים איבדתי את ההשתונות, לפעמים התפרצתי אליו, אני מודה. עד שיום אחד המורה הזה כבר הרגיש שהוא לא יכול יותר, הוא בא למנהל, אמר, זהו, או אני. אני לא נשאר בכיתה, לא שייך. עכשיו, הילד הזה כבר עבר שתי כיתות, אז אי אפשר כבר להעביר אותו למקום אחר. זה או שמעיפים אותו לרחוב, מה שנקרא, או ש... המורה אמר, אין לי בעיה, אני אעזוב, אבל אני לא שייך שאני אמשיך להיות מחנך של הילד הזה. ואז הביא אותו מפקח, אמר, תשמעו, בוא נערב את ההורים, אולי שייך שהילד יעבור איזשהו, נשכח ריטלין למשל. אולי יש לו בעיה של קשב וריכוז. לכן הוא כזה, הוא סתם ילד טוב, אבל הוא כזה. המפקח הציע, לקחו את ההורים, בסדר. מתי מתחילה הבעיה של הילד? לא מהבוקר, בבוקר הוא בדרך כלל רגיל, הוא בסדר, אבל יש תפילה בבוקר, בסביבות ככה 9, אז הפיוזים מתחילים לקפוץ. אז אמרו שהילד ייקח אפילו חצי כדור ב9 ככה, וקראו לילד, טוב, קראו לו אריה. אריה, אתה... חצי כדור בבוקר. הוא אמר, פתאום, אני... ילדי יורתי לוקח כדור, מה זה? זה בושות בשבילי, לא שייך. אמר המורה, אתה יודע מה, יש לי רעיון. בדרך כלל ב9 יש לנו מנפסקה של 5 דקות. אני אשלח אותך לאדם מורים להביא לי כוס קפה. בינתיים יש שם כוס ושתייה, תיקח את הכדור שם, תחזור כאילו כלום קרה, וככה. אמר, יאללה, בסדר, זה אני מוכן. כל בוקר 9 הולך, חוזר, ואני אומר לכם, אמר המורה, הילד התהפך לי, קיבלתי ילד חדש, ברוך השם, נרגע. רגוע, מצביע, משתתף, ילד חדש, 3 חודשים עברו, לקחו את ההורים, שיחה. ההורים רוצים להגיד כל הכבוד לילד, כל הכבוד לילד. ואז הילד אמר, אני חייב להתוודות. אני בחיים לא לקחתי את הריטלין. האמת, שמתי לך את זה בכוס, הרבה.
תקשיבו, זה סיפור שהיה. אבל הילד התהפך, איך זה יכול להיות? הילד השתנה לטובה. אלה הגיעו למסקנה שפשמוד הרבי הזה, המורה, היה עצבני, ואולי גם הילד עזר לו בהתחלה, ברור, כן? אבל בשלב מסוים כבר הילד, הרבי הזה כאילו, איך שהוא היה רואה אותו, הנה הילד הבעייתי, הנה הילד הבעייתי, אז ברור שיתנהג כילד בעייתי, הוא יהיה כזה. אל תניחו הנחות. אל תניחו הנחות. אין ילד רע, כבר למדנו את זה פעם, יש ילד שרע, לא. שני דברים שונים. ילדים נמצאים במצוקה מאוד גדולה, והם לא יודעים לבטא את זה, אז הם עושים בעיות כביכול, הם לא יודעים לבטא את זה הכל. ואני אומר את זה גם כלפי עצמנו, אל תניחו הנחות. אדם בטוח של, לא, ככה, זה הדרך, זה, ככה צריך להיות, מה, איך אפשר בלי זה? לפעמים תצא מהקיבלות המחשבתיים שלך, תחשוב. לא אמרתי מה נכון, מה לא נכון כרגע. אני אומר, סתם, אפילו האבא שלי, אני אומר, סתם, אתם יודעים. הוא היה אצלנו, אז הוא שואל, איפה הבן שלך הגדול, כי יונתן צבי, זה הבן שלי הגדול, איפה הוא? אני אומר, הוא לומד עדיין. עכשיו, מה זה לומד? מה זאת לומד? הילד שלי בן 14, כן, עוד מעט, בזמן שמונה, 13 מזמן, והוא לומד כבר בישיבה, אז הוא חוזר ב-10 בלילה. זאת אומרת, הילד יוצא ללמוד, תקשיב אותו, מה זה לימידה? הוא יוצא ללמוד, הוא יוצא ב-6:15 מהבית, יש לו תפילה, ב-6:15 אז הוא קם, אני אומר, ב-6:15, הוא 6:15 ל-7 באוטובוס, 7:15 יש לו תפילה, בישיבה, והוא חוזר ב-10 הביתה, אחרי שיום שלם הוא למד. יום שלם הוא לומד. ילד בן 13.5, אתם יודעים מה זה? עכשיו, זה לא כאילו הילד שלי חריג לטובה או לרעל, ממש לא. ככה כולם, כולם, זה ישיבה קטנה, ישיבה קטנה, לא גדולה, ישיבה קטנה. עכשיו, הילד לא לומד גיאוגרפיה, הוא לא לומד גיאוגרפיה. אז חלק נסמכו, חור בהשכלה. אולי לא, מי אמר שצריך ללמוד גיאוגרפיה? אם אני יודע שיש איזה ביצה בגרנד קניון, אז אני יש לי חור בהשכלה? אולי לא, לא יודע. תצא מהקיבלות המחשבתיים שלך, תהיה פתוח, אולי יש גם חיים אחרים, אולי יש... לא יודע, אני לא אומר מה נכון, מה לא נכון כרגע. למה אני אומר לכם את זה? סתם, אפרופו זוגיות, כן? יש בניו יורק רב בשם פסח קראון. נתן לי יום אחד דרשה בתורה ומסורה. זה איזשהו מרכז כזה. הגיעו הרבה נשים, שיחה לנשים. אחת הנשים הייתה גברת בורשטיין. הרב נותן דרשה ואומר, תראה, גברים, יש לי קיבעון מחשבתי. גברים מחפשים בחורה צעירה מהם. מי אמר, מי החליט, שככה צריך להיות? יש הרבה בנות טובות מאוד, איכותיות מאוד, שלא מצאו את הבן זוג שלהם עדיין, ובגלל שהבחורים יש להם איזה סיבוב כזה, לא, אני רוצה בחורה צעירה. אז כאילו, מי החליט שבחורה צעירה עדיפה למבוגרת? ונותן להם דוגמה אפילו, אחד מגדולי ישראל, הרב שמשון רפאל הירש, זיכרונו לברכה, הוא התחתן עם אישה מבוגרת ממנו. ממש מבוגרת ממנו, שאלו אותו למה? אז הוא אמר, מכיוון שעד הרבה, אני בחור רציני, אני בחור עם הרבה מטרות בחיים, אני לא רוצה בחורה, חס ושלום, כולכם פה צדיקות, כאילו, אני לא רוצה בחורה כאילו צעירה, כאילו שטותניקית, בוא נלך לטייל, קניון. לא, זה בחורה רצינית, לא שבאו מבוגרות לא עושות את זה, כן. אבל אני רוצה בחורה שכבר מבוססת, יודע מה היא רוצה בחיים שלה, יש לה כבר מקצוע, בחורה עם ראש הכתפיים, לא ילדה. אז מלכתחילה הוא רצה בחורה מבוגרת, ככה הרב פסח קראון הזה נותן דרשה. גברת בורשטיין, שמעת את זה, אוקיי, קו מחשבה חדש, קו מחשבה חדש. חוזרת הביתה שלה, לבית. יש לה בן 24. למחרן תקבל את טלפון, תראו מה זה, שככה את השם, יהיה לך טלפון מהשטחנית, שלום, גברת בורשטיין, היי. הבן שלך הוא בשטוחים, יש לי מישהי להציע לו בחורה נהדרת, מקסימה, באנגלית כמובן, very nice בחורה, בחורה טובה, נראה טוב, ירד שמיים. נו, מה, כאילו, משאירים את ה... אבל! היא קצת מבוגרת. עכשיו היא אומרת, אוקיי, אם זה היה לפני יומיים, הייתי אומר לעצמי, לא, הבן שלי רוצה רק בחורות, כאילו, הוא... נו, בסדר. מה ש... כאילו, מצפרים קצת לבחורה, כאילו, אסתר לבחורה? אז אמרה בחורה מאוד טובה, ירדת בת שמיים, ואפילו, סתם שתדעי, היא באה ממשפחה מאוד מכובדת, שם של אמא שלה מהבית זה הירש. הם צאצאים של הרב רפאל, שמשון הירש, זכרונו לברכה. אמרת, אמא, תראה מה זה, אני אתמול שמעתי, עכשיו מציני, אמרה, טוב שיפגשו. נפגשו, התארסו, התחתנו, טה-טה-טה, הכל טוב ויפה. תראה מה זה, אל תהיה מקובע. אדם לפחות חושב, לא, אני, ככה חינכו אותי, ככה גידלו אותי, ככה צריך להיות. לא, אין שככה צריך להיות. אתה תהיה פתוח. אם אתה תהיה פתוח, אתה תראה שהרבה דברים שלא חשבת לפני כן נכנסים. אל תניח הנחות. תן לדברים לקרות מאליהם. תהיה פתוח לשינויים. וממילא אני אומר, ככל שאדם יהיה גמיש יותר, הוא יצליח יותר.
כי החיים דורשים מאיתנו גמישות. לא שעה שאני מקובע בדרך מסוימת שאני רוצה אותה. והדבר האחרון, ואולי החשוב ביותר מבחינתנו, זה תעשה את המקסימום שלך. כי כל שלב בחיים יש לו את הזמן שלו, אני אקרא לכם את זה. זה כמובן לא, אני אומר, זה קהלת, שלמה המלך אומר את זה. לכל זמן ועת, לכל חפץ תחת השמיים. היה זמן לאדם הראשון להיכנס לגן עדן, והיה זמן גם שיצא משם. היה, זה מדרש, כן? היה זמן לנוח להיכנס לטבעה וזמן לצאת. בורא עולם עומד כביכול עם סטופר, יש זמן לכל דבר. היה זמן לגלעד שליט להשתחרר. אני היום דיברתי עם אחד הפעילים של הסטודנטים, אני עובד עם סטודנטים, זה פרויקט של כנף שיהודי, בצפת. הוא אמר לי, פרגע, תשמע טוב, יש לנו פה אחד הרבנים בצפת, קראו לו שימשון משהו, אני לא זוכר את השם. הוא שייך לקופת העיר של בני ברק. עכשיו, יש אנשים שתורמים לקופת העיר בבני ברק ורוצים שמישהו יתפלל עליהם, נגיד, בכותל או ברשבי, ברבי שמעון בר יוחאי. הוא מספר שבפורים האחרון, יומיים לפני פורים, התקשר מישהו לקופת העיר ואמר שהוא תורם כך וכך סכום של כסף בשביל שיתפללו על גלעד שליט. אז זה הולך לפי חודשים, כמה אתה משלם, כאילו כל חודש זה נגיד סכום מסוים. אז הוא אמר, אני רוצה שיתפללו מעכשיו, עכשיו זה היה בפורים, כן? יומיים לפני פורים, אמר לו, עד הושענא רבה. וגלעד שליט השתחרר בהושענא רבה, כן? עכשיו, אני בטוח שהבדל הזה לא ידע, אם זה בזכות התפילה של ההוא, לא יודע. רק אני אומר, אלוקים קובע זמנים לכל דבר. ואני אומר את זה לעצמנו, כפי מדע מרגיש, לא יודע, הרב, אני רוצה להתחתן, וזה לא קורה. אולי כבר אני לא אתחתן אף פעם חס ושלום? אלוקים מכין לך את הזמן, אל תדאגי. יש זמן לכל דבר. אבל לצורך העניין אני אומר, אנחנו צריכים להיות פתוחים. אתן רק דוגמה אחת, כולכם מכירים את מגילת אסתר. הרי מגילת אסתר כתוב שם, איך קוראים לו, מרדכי, ידע 70 לשון, 70 שפות הוא ידע בחור. יפה. עכשיו הוא ידע תורסית. מי דיבר תורסית? בקטן וטרש. שמעתם עליהם? קצת אווירה של פורים. בקטן וטרש. בקטן וטרש, הם החליטו, זממו להרוג את אחשוורוש, לשים לו רעל בקוס. מרדכי שומע את זה, הולך לספר לאחשוורוש מה מרעילים אותך והוא ניצל. עד כן, כולם מכירים? יפה. אני רוצה לעצור ולשאול שאלה. מי זה אחשוורוש? מי זה פה הרב מילוב? מי זה, זה צדיק יסוד עולם? מי זה אחשוורוש? עוכר ישראל, הבן אדם הזה רצה להרוג, להשמיד ולאבד, הוא והמן חברים טובים מאוד, שני באותה עצה. זה כמו שעכשיו יש אחד כולו מחמוד הזהר. בסדר? מחמוד הזהר? ראש הזור הצבאית של החמאס נגיד, אוקיי? תלך פתאום, אני יודע ערבית. אני שומע שני חבר'ה מהפתח רוצים להתנקש בחייו של מחמוד הזוהר. נרעיל אותו וזה, אז אני אומר, כן, מחמוד, רוצים להרעיל אותך. סליחה, שירעילו אותו, בטח, מצווח, לא בטח, שמחפן לי, מה אני מתערב? שירעילו אותו, בעיה שלהם. אני לא עשיתי כלום, זה לא אני, מה? הרי לטובת עם ישראל, תרעילו אותו. מה קרה למרדכי? הוא שומע הולכים להרעיל את אחשוורוש, מצוין, שירעילו אותו. מה אתה מתערב? אבל לא הבנתי את זה, שאלה טובה. מה התשובה? אדם צריך לפעול כפי מה שאתה רואה. מה זאת אומרת? לא לעשות שטויות, היה איזה אחד, יום אחד הוא נכנס, הוא בא לחצר שלו, לא לאף עם ישראל. הוא רואה את הכלב שלו, סליחה מה... הוא רואה את הכלב שלו עם השפן של השכן בפה. הוא יואו! מוכי, תוצא! מוציא את השפן, השפן כאילו גמו, כן? מה אתה עושה, מוכי? יואו, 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 הסתברתי בשכן עכשיו! אמר, אני חייב לשטף את השפן, וסירק אותו, פן, ייבש אותו, יחזיר אותו לכלוב. אחרי יומיים, הוא רואה את השכן, כמו מסתובב קצת בדיכאון. הוא אומר לו, השכן, אתה יודע ששמעת שפלאפי נפטר לי? אמר לו, כן, פלאפי נפטר לך? זה השפן, כן, שמי שלא הבין. פלאפי נפטר? שואה, אני מצטער. הוא אומר לו, כן, תראה איזה אנשים משוגעים. הוא נפטר לי בכלוב, קברתי אותו. מישהו החזיר לי אותו לכלוב, רחץ אותו. שימו לב טוב. אדם לפעמים מרגיש, לא, תשמע, צריך לפעול פה, יש פה בלגן. לא תמיד צריך לפעול. אבל מה שמרדכי לימד אותנו זה כלל. אל תנסה לעשות תכנונים לבורא עולם. כי בכל, אל תעזור לבורא, תאמין לי, בורא עולם מסתדר גם בלעדיך. רק אדם מנסה כביכול לעזור לאלוקים, ואז אנחנו מתכנת, שמע, אם אני ארצח את מחמוד הזהר, אז הם... רצחו אותו, בסדר? נגיד, רצחו את חשברוש. מי אמר שאם יעלה מישהו אחרי יהיה יותר טוב? אולי המן יעלה ויהיה יותר גרוע? אמר מרדכי, תראה, יש פה עכשיו
שפיכות דמים. אני עכשיו יכול להציל בן אדם. אני רוצה לעזור לקדוש ברוך הוא להציל את עם ישראל. כבר הקדוש ברוך הוא יסתדר עם זה. אני עכשיו יכול להציל בן אדם, אני מציל אותו. זה האחריות שלי בתור בן אדם. מה אכפת לי מי זה הבן אדם הזה? אני יכול להציל אותו? אם אני רואה עכשיו חס ומישהו הולך לרצוח מישהו אחר, ואני יכול להציל אותו, אני לא אציל אותו? מה אכפת לי מי זה הבן אדם? אני עושה את הדבר הנכון, ואלוקים אחרי זה יעשה את שלו. ובאמת ככה המגילה מספרת, בזכות זה שהוא הציל את חשברוש, ככה חשברוש הרי זכר את זה, עזר לו וכן הלאה וכן הלאה. לכן אני אומר את זה לעצמנו, אל תעשה הנחות, אבל תעשה את המקסימום שאתה יכול בכל מצב. כי יש תקופות בחיים. יש תקופות שקר בחוץ. יש תקופות שחם. אתה אומר בחיים של הבן אדם. יש תקופות שהוא מצליח יותר. תקופות שהוא מצליח פחות. לא קרה כלום. בכל תקופה תנסה לעשות את המקסימום שלך. וזה אלה בעצם ארבע הנחות. ארבע הסכמות יסוד שאנחנו צריכים לחיות על פיהן. האחת, לשמור על תואר הדיבור. תזכרו את זה. השנייה, אל תיקחו דברים אישית. ולא רק את זה, זה אחד החשובות ביותר. קחו את זה לחיים, אל תקחו, לא קרה כלום, לא קרה כלום. אולי המורה צועק עליך, או האמא כועסת עלייך, אבל בעצם היא פשוט מקיאה. היא מקיאה כי היא נתקעה לה משהו, יש לה משהו. אל תקחו את זה אישית, כי אם אנחנו ניקח את זה אישית, זה יחדור עלינו. זה יחלחל לנו ואחרי זה אנחנו נהיה בביצה. אבל אל תניחו הנחות, תנו לקדוש ברוך הוא לנהל את העולם. אנחנו לא מבינים כלום, כי בערות מולידה שנאה, תדעו לכם. בערות, גם רבי עקיבא אמרו עליו שהוא היה שונא תלמידי חכמים. הוא אמר, תן לי תלמיד חכם, אני אנשך אותו כמו חמור. שנא אותה, מה? בערות. חוסר ידע. אנחנו לא מבינים את השני. אנחנו לא יודעים למה הוא עושה מה שהוא עושה. תתעניין, תלמד, תהיה פתוח. אולי גם אתה תשנה יום אחד את הדעה שלך. אבל אם לא תלמד, אם לא תשאל, אף פעם לא תדע. והדבר האחרון זה באמת להוציא את המקסימום מה שאנחנו יכולים. רק כדי להמחיש לנו מה זה נקרא להוציא את המקסימום. אני רוצה שביחד נראה את הקטע. שנראה את הקטע של אותו באמת אמנואל, איך, זה מחייב כל אחד מאיתנו, כל אחד מאיתנו. באמת, אבל לדעת שאני מסוגל להשתנות. ואני מסוגל להצליח, ואולי יום אחד להגיע לאודישן של F-Factor, X-Factor. אולי אפילו אני, סתם.